מרוצה מצד אחד, מצד שני קצת מאוכזב, להגיע לכל כך הרבה מצבים מול קבוצה כזו, מול קבוצה ברמה עולמית כזו, לא לנצל אותם, לא לעלות ליתרון, זה מאכזב. מצד שני, אני מסתכל על כל הקמפיין שעשינו, על היכולת שהשגנו היום במשחק, על המשחק קודם שלדקות לא קטנות היינו באמת טובים, ומזה אני מרוצה. חוויה מדהימה. לחוש שוב את הקהל, זה 10,000 ויכולים להיכנס פה הרבה יותר, אבל בכל זאת לחוש קהל, את האנרגיה שיש לקהל, כמו שאמרתי, אנחנו מחכים שזה יקרה כבר בארץ, שהקהל יחזור למגרשים, לעודד אותנו באצטדיון שלנו, חכה שזה יקרה. שלום מסוים, אפשר להגיד שכן, היינו דומיננטים יותר, הגענו למצבים שהיינו חייבים לנצל, כי להגיע לכל כך הרבה מצבים מול קבוצה כזו, חייבים לנצל, כי אתה יכול להיענש בכל רגע, וזה מה שקרה לנו. זהו. קורחת, שם שנפסל, מה עוד? מה עוד? כנראה שזה, אולי היום. מקווה שבמשחק הבא זה יתחיל בגול ישר, שלא ייפסל. אבל אנחנו מרוצים, קצת חוסר מזל, אין ספק. חוסר מזל, אבל בסך הכל אנחנו מרוצים. ניקח אותך קצת אחורה, היית מאמין שאת העונה הזאת באירופה תסיים עם מעיל? לא, מעיל ולראות שלג, לא האמנתי. קמפיין מיוחד, קמפיין משמח עבורנו, להגיע לשלב כזה, לחוות חוויה כזאת לשחק פה, עם קהל לגמרי, מאוד משמח, ואנחנו עם ראש מורם, מתכוננים למשחק הקרוב בליגה, זה מה שהכי חשוב מבחינתנו עכשיו.